חדשות ספורט, יום ראשון 3 במאי. גורמים שונים לוחצים על משרד הבריאות לחדש את ליגת העל בכדורגל. כדורגל, המגזין הצרפתי פרנס פוטבול בחר את השער של ערן זהבי לפני כמה שנים במספרת ההיא בשלב הבתים של ליגת האלופות בצרפת במשחק שהסתיים בשוויון 2-2 בין ליון להפועל תל אביב לאחד מהשערים הכי גדולים בכל הזמנים של ליגת האלופות, אחד מ-50 השערים הכי גדולים בכל הזמנים של ליגת האלופות, כך בחר המגזין הצרפתי פרנס פוטבול. יניב כהן מסיים את תפקידו כמנהל מחלקת הנוער של מכבי חיפה. ניב גולדשטיין מסיים את תפקידו כמנכ"ל מכבי נתניה. הפועל חיפה שבה לאימונים ביום שישי. הליגה האיטלקית בכדורגל, שחקניה יוכלו מחר לחזור לאימונים אישיים. הליגה הצרפתית הודיעה על סיומה, פריס סן ז'רמן הוכרזה כאלופה. הליגה הארגנטינאית גם היא הודיעה על סיומה, והליגה הבלגית הודיעה לאחרונה על סיומה. עד כאן חדשות ספורט, המשך יום נעים לכולם, המון בריאות, שבוע טוב לכולם ולהתראות.